היום נעשה שיעור של הטה ויניאסה עם ריכוז על הכתפיים, גם לשחרר וגם לחזק אותם. מקווה שאתם תאהבו את השיעור, בואו נתחיל. נתחיל בישיבה ומדיטציה ביחד. איזה ישיבה שבא לכם, אפשר ישיבה כזאת מזרחית, ישיבה לאמריקאים, ישיבה עם כריות, מה שמרגיש לכם, הכי מתאים לכם היום על הבוקר, מתי שבחרתם, לסגור עיניים ולהיכנס פנימה. מה זה אומר להיכנס פנימה? נשימות עמוקות, דרך האף, להתחיל להפסיק את החיבור עם העולם החיצוני ולהיכנס יותר לגוף הפנימי, לאנרגיה הפנימי שלכם, למצוא את השקט בחשיבות, שקט בשרירים שנייה, פשוט להיות בנוח בישיבה שלכם. ממש חשוב במדיטציה שיהיה לכם נוח, שאפשר להחזיק את המדיטציה מלא זמן. אז באמת, אם אתם צריכים איזשהו אביזרים, תשתמשו בהם, הם החברים שלנו, ממש אוהבים אותם. נהיה פה לדקה בשקט ביחד. נשימות עמוקות דרך האף, כל שאיפה גב יותר ארוך, כל נשיפה רוצה לשקוע עם עצמות ישיבה תוך הקרקע ולהתמלא בגב תחתון. ולראות איך הנשימה שלכם משפיע על האנרגיה שלכם. אם אתם עושים נשימה עמוקה, אם זה משפיע עליכם להרגיש יותר רגועים, להוציא סטרס מהגוף, להרגיש יותר ברגע עכשיו, in the present moment, ולא איפשהו אחר, בעתיד או בעבר. ואם אתם מרגישים שזה אולי קשה, אין לכם ריכוז היום, אין לכם כוח היום הזה, פשוט כל הזמן לחשוב על הנשימות. מה הדרך של הנשימה? מי האף, בגרון, בחזה, בבטן, עד הרצפת האגן, ומי הרצפת האגן, אותו דרך חזרה החוצה מהאף. לחשוב על הנשימה זה דרך מצוינת, מצוין, להתחיל את התרגול המדיטציה שלכם. אני רוצה עכשיו שאתם תחשבו יותר מה קורה בכתפיים שלכם. היום נעשה שיעור עם ריכוז על הכתפיים שלנו, גם להשתחרר וגם לחזק. תנסו עכשיו ממש להתרכז מה קורה בכתפיים שלי, אם הם סוגרים פנימה או נפתחות החוצה, מה קורה שם, אם הם מרגישים גמישים או קצת דפוסים. בדרך כלל אנחנו שומרים מלא סטרס ואנזיאטי בכתפיים שלנו, בצוואר שלנו. אז אם אתם מרגישים שהכתפיים ממש ליד האוזניים, בדרך כלל אומר שאתם שומרים סטרס פה, ואתם רוצים להוריד את הכתפיים רחוק מהאוזניים, ולפתוח קצת את הלב בין הכתפיים, שירגיש פתוח, ממש מקום בין הכתפיים, גם מאחור וגם מקדימה. להתחבר את זה עם הנשימה שלכם. אתם תרגישו בכל שאיפה שקצת הכתפיים נפתחות לצדדים ובנשיפה חוזרות למרכז. ניקח עוד נשימה עמוקה ביחד במדיטציה שלנו.
ונתחיל סיבובים של הראש. נשתחרר באזור הצוואר. וגם תרגישו להיות מודעים לאיפה עוד אתם מרגישים את זה, אם אתם מרגישים את זה באוזניים, בכתפיים. כל הזמן להיות מודעים לאיפה עוד יש חיבור פה בתנוחה או בתנועה שאנחנו עושים. לפתוח את המודעות שלנו עם הגוף, עם הנשימה, עם התנועה, ולהחליף כיוון. שאיפה עיניים לשמיים, גב ארוך, מקום בין כל החוליות, ובנשיפה להוריד את האצבעות על הכתפיים שלכם ונתחיל סיבובים של המרפקים. תנסו כמה שאפשר שזה יהיה סיבוב גדול, לגעת במרפקים מקדימה, לפתוח כמה שאפשר אחורה. ועם האצבעות על הכתפיים אפשר באמת להרגיש מה קורה פה במפרק. ולהחליף כיוון. שאיפה אליי לשמיים. נשיפה כיפוף צדדי לצד שמאל. אפשר להסתכל לצד ימין או להסתכל קדימה, מה שמרגיש יותר טוב לכם בצוואר. תנסו ממש להתארך פה ביד העליון, למצוא עוד אורך בגב, ואז בנשיפה להיכנס עוד קצת לכיפוף הצדדי, בלי לתת ליד לרדת גם. היד נשארת גבוה בקו של הגוף. כל שאיפה עוד אורך, כל נשיפה עוד קצת להיכנס לכיפוף הצדדי, אם זה מרגיש טוב. שאיפה למרכז, נשיפה צד שני. שאיפה למרכז, נשיפה להיכנס לפיתול. נביא את יד ימין מעבר לרגליים שלנו באיזו ישיבה שאתם לקחתם, ויד שמאל מאחורי הגב. נסתכל מעבר לכתף שמאל. כל שאיפה גב יותר ארוך, כל ישיבה אולי ניכנס עוד קצת לתוך הפיתול. שאיפה למרכז, ידיים גבוה על השמיים, נשיפה צד שני. לחשוב אורך בגב ולראות איך שזה נותן לכם עוד מקום להיכנס לפיתול, כי אם החזה סגור אז ממש קשה להיכנס לפיתול. חייבים לפתוח את הלב קדימה וכתפיים אחורה. תראו איך שזה עוזר לכם להיכנס עוד ועוד קצת. שאיפה למרכז, נשיפה להוריד את הידיים לרצפה ולהגיע לעמידת שש. ידיים מתחת לכתפיים, ברכיים מתחת לאגן, גם ברוחב של הכתפיים וברוחב של האגן. להרגיש ממש יציבים פה, לפתוח את הקצות אצבעות בידיים וללחוץ בקצות אצבעות כדי לוודא שאתם באמת משתמשים בשרירים בכל כף היד ומעבירים משקל בתוך כל כף היד ולא פשוט לקו החיצוני של היד, שזה קורה בדרך כלל, ואנחנו כל הזמן עולים עם האגודה על הרגל. אז מתי שאתם מרגישים ממש יציבים, נתחיל סיבובים על הידיים, לפעמים את המפרקים בידיים שלנו ולחזק אותם.
אולי כל סיבוב, גם לבוא עוד ועוד קדימה, גם לעבוד על הגמישות במפרקים של הידיים. נתחבר את התנועה עם נשימה עמוקה דרך האף. ולהחליט כיוון. נחזור למרכז, ניכנס לחתול פרה שיפעל להסתכל למעלה, לרדת עם הבטן, לקהל את הגב, כאילו מישהו מושך את הפופיק לקרקע, וגם פה זה לא רק בגב, אנחנו רוצים לפתוח את החזה בין הידיים, כתפיים אחורה, ועוד קצת להתארך פה באזור הגרון, גם לעבוד על המערכת ההורמונית שלנו. ובנשיפה לרחוץ נגד הרצפה, לגלגל עמוד שדרה לשמיים, אולי לחבר חזה לסרטן. נמשיך בקצב שלכם, שאיפות, כשאנחנו מסתכלים למעלה, ונשיפות, כשאנחנו יורדים עם הראש, באיזה קצב, באיזה גודל שמתאים לכם ליום על הבוקר. אולי מתאים לכם יותר תנועות קטנות או גדולות. באמת לראות מה מרגיש טוב לכם היום בגב. ומעבר לזה לחשוב על מה קורה בכתפיים ובעמוד שדרה שלי פה. כל פעם שאתם עולים ויורדים, אולי אתם יכולים להתחבר עוד למה שקורה פה בכתפיים או בעמוד שדרה. כל חוליה חוליה. ונחזור למרכז, לקחת שנייה, תתחזק בעבודה שלכם, אולי קצת להתנדב בידיים, וניכנס לשולדר שרוגס. מה זה שולדר שרוגס? נו, ממש נעשה איסוליישן פה על תנועה בתוך הכתפיים, כל הגוף נשאר אותו דבר, ואנחנו יורדים עם החזה בין הכתפיים ככה, ולחצים נגד הרצפה ועולים עם החזה בין הכתפיים למעלה. זה ממש רק להרגיש כאילו החזה נופל ועולה בין הכתפיים. התרכז פה בכוח בכתפיים שלנו. גם פה לוודא שאתם לוחצות על כל האצבעות בידיים ולא פשוט נופלים עם המשקל לקו החיצוני של היד. כבר מכמה כאלה אתם תרגישו שכבר חם בכתפיים, אנחנו באמת משתמשים בכוח פה. ואם זה מרגיש מוזר בהתחלה, זה גם בסדר, זה לא תנועה רגילה, אבל תנועה ממש מדהימה, חזק בכתפיים. Protraction and retraction. נעשה עוד קצת, להמשיך, להמשיך. וניתן לידיים שלנו לנוע שנייה בתנוחת ה-thread the needle. שאיפה ידיים לשמיים. נשיפה נביא אותה כל הדרך מתחת לגוף שמאל ולרדת עם הכתף לרצפה. אפשר לשאיר עם יד שמאל על הרצפה, לעזור לכם עם היציבות או להביא את היד מאחורי הגב ואולי לקחת לידך ימין, אם זה מרגיש נוח. כל נשימה עוד ועוד לשקוע עם המשקל הגוף בתוך כתף ימין. ניכנס יותר עמוק לשרירים פה בתוך הכתף ולרפות אותם ולהשתחרר בהם. עוד נשימה עמוקה.
ונחזור למרכז לאט לאט. נרגיש את הסירקולציה נכנסת שוב בתוך יד ימין. נרגיש את האנרגיה החופשי שיש לכם בכתף ימין גם. וניכנס לצד שמאל, שאיפה יד שמאל לשמיים. נשיפה, להרים אותה כל הדרך מתחת לגוף ימין, לרדת עם הכתף לרצפה, להישאר עם יד ימין לרצפה או להביא אותה מאחורי הגב. נרגיש את האנרגיה והסרקולציה נופלת מאזור האגן, כל הדרך על הגב, לראש וללב, בתנוחה הפוכה. עוזרים לסרקולציה לעבוד פחות קשה להגיע מעלה. עוד נשימה עמוקה. ולאט לאט נחזור למרכז שוב. נרגיש את ההבדלים בכתפיים, בחלק התנוחה הזאת. ולאט לאט נעלה על הכסות אצבעות ברגליים, אגן למעלה ואחורה, נקל עם הרקמת הראשון שלנו היום ביחד. אז קצת להשתחרר, להכניס איזה תנועה שמתאים לכם. נזיז את האגן ימינה ושמאלה, ללכת עם הרגליים. אולי לעשות כן ולא עם הראש, להשתחרר בצוואר, מה שמרגיש לכם טוב. ולאט לאט למצוא את הקדם בקמת הסטטי שלכם, לקחת שלוש נשימות שם, ידיים ברוחב הכתפיים, רגליים ברוחב האגן, להעביר משקל לעקבים, לא יותר מדי ליפול בין הכתפיים, שיהיה גב ארוך ויציב. זנב לשמיים, כאילו אתם רוצים להתחבר את הבטן לירכיים. אם צריכים לקוף את הברכיים, זה גם בסדר. הגב ישר זה יותר חשוב מהרגליים שלו. להסתכל קדימה ונלך לאט לאט כמה הליכות שאפשר, as many steps as you can, להגיע עם הרגליים לידיים. ומתי שהגעתם, ניכנס לכיפוף קדמי עם מתיחה בכתפיים, נביא את הידיים מאחורי הגב ולחבר אצבעות וניתן לידיים לתרום מעבר לראש. גם פה אפשר ברכיים מכופפות או רגליים ישרות, מה שמרגיש לכם יותר טוב. ניקח כמה נשימות עמוקות פה לתת למשקל ליפול מעבר לראש ולידיים עוד ועוד ליפול. להחליט את החיזוק של האצבעות שלכם למה שפחות נוח ולהמשיך לעוד כמה נשימות. עוד נשימה עמוקה ולאט לאט לגלגל את העיניים לרצפה שוב ולגלגל את כל העמוד שדרה חוליה חוליה לעמידה. נסגור את העיניים לקחת שלוש נשימות, לתת לסרקולציה לרדת מהראש לרגליים שוב. ונסגור את הרגליים וניכנס לדרכות השמש שלנו של אחת היוגה. נבוא לקצה הקדמי של המזרון, רגליים יחד, שאיפה עיניים לשמיים, נשיפה כיפוף קדמי כל הדרך לרצפה, אפשר לכופף את הברכיים, אם צריכים, להביא את רגל שמאל כל הדרך אחורה, כדי להיכנס ל-low lunge עם רגל ימין. בשאיפה אנחנו נפתחים את כל החזה בין הכתפיים ונסתכל למעלה.
יופי. אחורה לפלנק. ובנשיפה אנחנו מורידים את הברכיים לרצפה. את החזה בין הידיים והסנטר על הרצפה גם. ניכנס ל-8-Ledge Pose. האגן ממש גבוה פה. בדיוק. ולעבור כל דרך בין הידיים, סלייד אפילו שאיפה לקורה. כתפיים רחוק מהאוזניים, לפתוח את הלב בין הכתפיים. בדיוק. לעלות על קצת אצבעות, אגן למעלה ואחורה, קרן מוריד מטה. ניקח שלוש נשימות פה, וקרן מוריד מטה יציבה וסטטית. נשימות עמוקות וארוכות. נסתכל קדימה ונביא את רגל שמאל כל הדרך בין הידיים כמה שאפשר, ואם צריכים לעזור להשתמש בידיים, אתם יכולים לרדת עם ברך ימין, שאיפה לא לעלות לרגל שמאל, לפתוח את הלב קדימה ואת אזור הגרון. נשיפה, לבוא קדימה רגליים יחד, כיפוף קדמי. שאיפה לעלות ידיים כל דרך לשמיים. נשיפה, ידיים ללב, שמה סטיקים. לקחת נשימה עמוקה, לנוח בין כל סיבוב. שאיפה ידיים לשמיים. נשיפה, כיפוף קדמי. רגל ימין כל הדרך אחורה, שאיפה לא לנש. אחורה לפלנק ותוך כדי נשיפה, ברכיים חזה סנטר. שאיפה קוברה. נשיפה כאלה מטה. שלוש נשימות עמקות. להסתכל קדימה, להביא את רגל ימין כל הדרך בין הידיים. לרדת עם ברך שמאל, שאיפה להסתכל למעלה, לפתוח את הגרון והחזה. נשיפה, כיפוף קדמי. שאיפה לעלות כל הדרך לשמיים. נשיפה, ידיים ללב, שמה סטיטי, נשימה עמוקה. שאיפה ידיים לשמיים. נשיפה, כיפוף קדמי. רגל שמאל כל הדרך אחורה. שאיפה לא לנש. אחורה לפלנק. נשיפה, ברכיים, חזה בין הידיים, סנטר לרצפה. שאיפה קוברה. נשיפה, קרן מטה. מפה נעבור לקצת וריאציות. נרים את רגל שמאל לשמיים, שאיפה, ונשיפה להביא את הכל הדרך בין הידיים, אבל נשאר גבוה עם הרגליים פה, נשאר על הקצות אצבעות עם רגל ימין מאחורה, ובשאיפה לעלות ללנג' גבוה. יופי. בלנג' גבוה לגלגל את הזנב למטה, לשמור על הגב התחתון ולהרגיש שזה יותר את המתיחה בירך ימין. לוודא שהאגן גם יציב ואגן ימין לא יותר מדי יורד. לוודא שהברך מקדימה מעל העקב ולא נופלת פנימה או החוצה בקו של האצבעות שלכם ברגל. מפה ניכנס לנשימות של הקקטוס ברת, קצת להכניס את הכתפיים שלנו, ובשאיפה ידיים גבוה. נשיפה, לפתח את הידיים 90 מעלות בצידי הגוף, שזה נראה ככה, ולפתוח את הלב בין הידיים. בסדר? שאיפה לעלות. נשיפה, קקטוס. שאיפה. נשיפה. למי שרוצה עוד אתגר, אפשר שאיפה לעלות. ונשיפה לרדת עם ברך ימין לרצפה, בתוך הקקטוס ברת.
לא מתיישרת איתן, זה רק עבודה של הרגל האחורי. בסדר? אז מה שבא לכם, נמשיך בקצב שלכם, אם נורדת עם הרגל לעוד אתגר, או אם לא נורדת עם הרגל ולעשות רק את הקקטוס ארמס, מה שמרגיש לכם טוב לעוד כמה נשימות. אפשר גם לעשות שילוב. עוד אחד. בשאיפה הבאה, ידיים לשמיים. ולעבור קדימה. ולהביא את ברך ימין אליכם. בנשיפה. שאיפה עוד קצת אורך בגוף. יציבות על רגל שמאל, אם צריכים לעבור להדגיר אפשר. ובנשיפה, נשב עם רגליים של נשר. לחבר את רגל ימין מעל רגל שמאל. אפשר, חיבור מלא, כמו זה, חיבור חצי, להוציא את הרגל, או חיבור עם האצבעות על הרצפה. שזה יראה ככה. או אחד, או שתיים, או שלוש. בסדר? אחרי שבחרתם את הרגליים שלכם, אתם גם יכולים להחליט מה בא לכם לעשות עם הידיים, אפשר לשלב עם ידיים גבוה, להביא אותם ללב, או אולי להיכנס לנשר מלא, להביא את יד ימין קדימה, יד שמאל מעליה, ולחבר אצבעות. אם אתם בנשר מלא, לעלות עם המרפקים גבוה, להיכנס עוד קצת למתיחה של הכתפיים. שלוש נשימות עמוקות באיזה וריאציה שבחרתם. שאיפה הבאה, ידיים לשמיים, נוציא את החיבור מהרגל דרך לחזק שוב. נשיפה לרדת ידיים ללב. סמסטיטי, לקחת שנייה לנוח, לפתוח את הכפות הידיים והרגליים. שלוש נשימות עמוקות, להתכונן לצד שני. יופי. מפה נעבור שוב לקצה של המזרון הקדמי ולהיכנס לצד שני ביחד. שאיפה ידיים לשמיים. נשיפה כיפוף קדמי. רגל ימין כל הדרך אחורה. שאיפה לא לנש. נפתוח את החזה קדימה והגרון. אחורה לפלנש. ותוך כדי נשיפה ברכיים החזה. סנטר, נשיפה. שאיפה לעלות לקוברה. נשיפה, עגל למעלה כאבים מטה. ישר לצד שני. רגל ימין לשמיים, שאיפה. נשיפה להביא את הכל הדרך בין הידיים ולהישאר גבוה. ושאיפה לעלות ללנג' גבוה. בדיוק. שוב לזכור את הנקודות, אגן יציב, לגלגל זנב למטה, גב ארוך, ברך מעל העקב מקדימה. ניקח עוד נשימה עמוקה פה, בלנג' גבוה סטטי. וניכנס לתנועה שלנו עם הידיים, קקטוס ברט. נשימות של הקקטוס עם הידיים שלנו, להחליט גם פה אם בא לכם את היותר אתגרי. או להישאר גבוה, שאיפה ידיים גבוה, נשיפה קקטוס, שאיפה, נשיפה. נמשיך בקצב שלכם עם איזה וריאציה שמתאים לכם. שאיפה הבאה, אורך בגוף, נשיפה להעביר משקל קדימה לרגל ימין ולרגל
שמאל לחזה. שאיפה למצוא קצת אורך. נשיפה לחבר את הרגליים לתנוחת של הנשר. נזכור איזה וריאציה טוב לכם. שלוש וריאציה של הרגליים. אם נגיע למצפה, חצי חיבור, חיבור מלא. ועם הידיים, ידיים גבוה, ידיים ללב, או חיבור מלא, יד שמאל קדימה, יד ימין מעליה, וכתפיים למרחקים גבוה, להיכנס יותר לכתפיים. שלוש נשימות עמוקות בווריאציה שלכם. שאיפה הבאה, רצית חיבור, ידיים גבוה בערך לחזה, נשיפה, שם סטיק היא ידיים ללב, לקחת שנייה לנוח, לפתוח רגליים וידיים, שלוש נשימות, קצת דורית הדופק, לפני שניכנס לסיבוב הבא. להיות מודיעים באנרגיה שרץ בגוף עכשיו, בסוקולציה, בכוח שעשינו עכשיו ביחד. ולאט לאט לחזור לקצה הביזון לקדמי. עוד שני סיבובים של ברכות השמש. We can do this. שאיפה, נביא ידיים בשמיים, אבל נעשה וריאציה פה. מה זה אומר? אנחנו רוצים לחבר את האצבעות פיסטל פינגרס, שחבר את האצבעות ולהוציא את האינדקס, אצבע הראשונה, ומפה אנחנו רוצים לכופף עם שני הרגליים ככה, אחד אחד, וכל פעם אולי עוד ועוד לפתוח את הלב קדימה ולהיכנס לאקסטנשן בכתפיים. אפשר להתחיל פה, ואם לא נוח לכם להיכנס לבאקבן עם הגב העליון, אז יישאר פה עם גב ישר. אבל אם זה בסדר, כל נשימה עוד קצת לפתוח את הלב בין הכתפיים, עוד קצת ללכת עם ה-pistol fingers מעבר לתקרה לצד שני. נשאר עם רגליים ישרות, עוד לפתוח את הלב קדימה ולצבעות אחורה, ונשיפה לבוא קדימה לכיפוף קדמי. נביא את רגל שמאל כל הדרך אחורה, שאיפה, לא לאנג', נסתכל למעלה, לפתוח את הגרון והחזה, אחורה לפנס, נשיפה ברכיים חזה סנטר. שאיפה קוברה, נשיפה, כן, ומתמחה. יופי, בואו ניכנס יותר לכתפיים. נגיע לתנוחת הדולפין. מה זה אומר? אנחנו מורידים את המרפקים לרצפה. יישאר עם האגן גבוה, כאילו אתם בכלא מביט מטה, אבל על האגנות. אם זה לא נוח, אפשר לצאת ולהיכנס. לקחת עובר ולהיכנס שוב, לשחק עם זה, ואם זה בסדר וזה בתרגול שלכם, אז אתם יכולים להיכנס לפוש-אפ בדולפין. מה זה אומר? אנחנו נגיע עם האף לרצפה וחזרה. עוד קצת. ונוריד את הברכיים וניקח תנוחת העובר ביחד. מצח לרצפה, ידיים קדימה או אחורה. מה שמתאים לכם. עוד
נשימה עמוקה. ונעלה לכלב הרגמת השוק. נשיפה עמוקה. להסתכל קדימה, להעביר את רגל שמאל כל הדרך בלידיים. לרדת עם ברך ימין. שאיפה לולנג'. נשיפה, כיפוף קדמי. שאיפה ידיים לשמיים. נשיפה ידיים לרס. המספיק היא נשימה עמוקה. צד שני, שאיפה ידיים לשמיים. לחבר את האצבעות שוב, פיסטל פינגרס. פעם הזה אתם יכולים לבחור אם בא לכם לעשות עם הרגליים או רק לעבוד על הפתיחות של החזה. מה שמתאים לכם, נשימות עמוקות. עוד קצת. שאיפה עוד קצת לפתוח את הלב. נשיפה אנחנו קדימה, כיפוף קדמי. רגל ימין כל הדרך אחורה. שאיפה לולנג'. אחורה לפלנק. נשיפה ברכיים חזה סנטר. שאיפה קוברה. נשיפה כלב מוליד מטה. יופי. מפה נרד שוב לעמוד לדולפין פוז. אבל לא נהיה פה יותר מדי זמן. אנחנו נלך אחורה בהליכה לפלנק על העמוד. ושוב לדולפין. הולכים קדימה ואחורה בזמן שלכם, כמה שבא לכם להיכנס פנימה. וכל הדרך אחורה. הליכות. לוודא שאתם עדיין נושמים עמוק. עוד קצת. עוד פעם נעלות את תנוחת הדולפין ונוריד את הברכיים ונשב בתנוחת העובר. ניקח את נשימה ארוכה. אפשר להוציא מהפה בנשיפה אם היה לכם להשתחרר עוד קצת. גם פה להיות מודעים בהרגשות בגוף. בכוח שלכם, בחימום שלכם. מפה נעלה על הידיים כמו ביום יד שש ולאט לאט ניתן לידיים לבוא קדימה לתנוחת הגור פאפי פוז. תנוחה מדהימה לכתפיים. אם זה יותר מדי עמוק בשבילכם אז אתם יכולים או להישאר על המרפקים או להשתמש באביזרים, קריות או בלוקים כדי שלא תרדו יותר מדי מהגרביטציה, ואם זה בסדר. הידיים באות קדימה והחזה והסנטר על הרצפה. אגן גבוה מעל הברכיים. נשימות עמוקות, אם זה מרגיש בסדר, לאט לאט ללכת עם אצבעות עוד ועוד קדימה. באיזה וריאציה שלקחתם, נשימות עמוקות. אם זה לא נוח על הסנטר, אפשר גם להיות על המצח. נסגור עיניים עם נשימות עמוקות ולתת לתנוחה לעשות את העבודה שלה
ופשוט להיות עם זה, להיות עם הרגשות, להיות עם החשיבות. לא חייבים להקשיב למוח שאומר, לא נוח לי, אני רוצה לצאת. החשיבות שלכם זה לא אתם. להיות עם הנשימות והגוף יפתח לכם. עוד נשימה עמוקה. ולאט לאט לבוא קדימה על הבטן. להביא את הראש על הידיים ולשקשק קצת את הזנב, להשתחרר. אף המטרסנה, קרוקודיל פוז. קצת להשתחרר עם כל הגוף על הרצפה. ומפה נעלה לספינקס. מה זה ספינקס? אנחנו רוצים את המרפקים מתחת לכתפיים, והידיים קדימה, והידיים מקפילות. לוודא שהאצבעות לא יותר מדי פנימה מהמרפקים, ממש לפתוח, כאילו אתם מרפקים איזה בלוק או ספר גדול. בסדר? גם כשזה מרגיש תנוחה פסיבי ונוח לי פה, אנחנו עדיין רוצים לבוא לפתוח את החזה קדימה והכתפיים אחורה, נרגיש איך הגב עובד, כתפיים עובדות, נשימות עמוקות, אפשר כמה וריאציות, אפשר עם ראש אקטיבי, להסתכל קדימה או למעלה, או ראש פסיבי ולתת לראש לרדת, אבל עדיין הגב עובד, עדיין עובדות. מה שמרגיש לך טוב? עוד נשימה עמוקה ונעביר את המשקל לצד שמאל כדי לקחת רגל ימין, ניכנס לחצי ספרדע, חצי ספינקס. אם זה יותר מדי למישהו על היד, אז אפשר לרדת עם המצח ליד, רק לעבוד עם הרגל האחורי, מה שמתאים לכם. נשימות עמוקות. מפה נעלה שוב לספינקס ולהתכונן לעבודה של תנוחת הבוקוס. דנו רס, עוד בדנו רס, לא, דנו רצון. בוקוס, נעלה עם רגל ימין כמו שעשינו בחצי ספרדע, אבל ניקח את הרגל מבפנים או מבחוץ, מה שמתאים לכם באמת, כדי להיכנס לחצי בוקוס, חצי דנו רסנה, בהתחלה. אנחנו משתמשים פה במשקל
כדי לעלות עם הרגל ולעלות עם היד. אם זה לא נוח, אפשר להישאר על הרצפה ורק לעבוד על הצפיפות של הלב. חצי בלון. ולאט לאט להחליף. ספינקס, תכופף עם רגל שמאל, לקחת את הרגל עם יד שמאל, להסתובב קדימה, אפשר להישאר עם הרגל על הרצפה ולעבוד על הפתיחות של הלב, או קצת לעלות עם הרגל גם. You can do this, I promise. לאט לאט לרדת ונוריד את כל המצח לרצפה וניקח את שני הרגליים או מבחוץ או מבפנים, גם פה מה שמתאים לכם, ובשאיפה נעלה עם הרגליים לשמיים. גם פה אפשר להישאר עם הרגליים לרצפה ורק לעבוד על הפתיחות של הלב, או אפשר לעלות גם עם הרגליים. נשימות עמוקות. כמה שאפשר להישאר עם הברכיים פנימה והירכיים פנימה. ולאט לאט להשתחרר. להוריד את הרגליים, נצח לידיים. אולי לכופף עם הרגליים ולהביא אותם לשני הצדדים. עוד קצת להשתחרר. באזור האדמה בגב תחתון. עוד נשימה עמוקה. ונחזור למרכז. נפתח את הידיים שלנו בקו הכתפיים בצורת ה-T-shape. זה נראה ככה. מפה נעביר משקל לצד ימין. ואולי לכופף עם הרגליים. או אולי לכופף עם אחד. או אולי לא לכופף, אבל אני אוהב לכופף עם אחד לפחות. ולהעביר משקל לכתף ימין, ניכנס עמוק למפרק, כמו שעשינו בהתחלה ב-Thread the Needle. תנוחה מדהימה להשתחרר בכתפיים שלנו, להוציא את כל הסטרס וכל מה שתפוס לנו שם בשרירים. עם יד שמאל אפשר להישאר על הרצפה או להביא אותה גם אחורה, גם לעבוד על כתף שמאל באותו זמן, מה שמתאים לכם. אם היד מתחיל לירדן, זה טוב. זה מה שאנחנו רוצים בתנופות הרסטורטיביים כאלה, שאנחנו יוצרים את הסרקולציה לשנייה, ואז כשנמצא מהתנוחה, נזרום את כל הסרקולציה מחדש, להוציא כל מה שסתום או תפוס או דבוק לנו בתוך הסרקולציה שם ביד ימין. וגם כשאנחנו נשארים בתנוחות יותר מכמה נשימות, נותן לנו הזדמנות מדהימה להיכנס לשרירים יותר עמוקים, שכבות יותר עמוקות, ולרפות עוד את האזורים האלה. עוד נשימה עמוקה. ולאט לאט לגלגל עם הבטן חזרה לרצפה לצורת ה-T-shape,
ונרגיש את הסורקולציה נכנסת שוב ליד ימין. לקחת שנייה במרכז, נרגיש בנוח. מתי שאתם מרגישים מוכנים להעביר משקל לצד שמאל, לגלגל את המשקל כל יד שמאל, אולי לעלות עם רגל ימין ולכופף עם הכף הרגל על הרצפה, אולי לכופף עם שני הרגליים ושני הכפות הרגליים על הרצפה, כאילו אתם ישנים על הגב כזה. אבל אם זה יותר מדי עמוק אז לעשות את החצי. אפשר להישאר מיד ימין על הרצפה או להביא אותה לאוויר או גם מאחורי הגב, אולי לחבר אצבעות גם. אפשר גם לשחק עם זה, מה שמרגיש לכם טוב. סגור עיניים, נשימות עמוקות. להתחבר למתיחה בכתף שמאל. ולשלוח כל נשימה לכל יד שמאל, לרפות את היד, לרפות את הכתף. ניקח עוד נשימה עמוקה. ולאט לאט לחזור למרכז. אוש! איזה כיף זה. נטיש שוב ידי מקו הכתפיים, פשוט נרגיש את האנרגיה החופשית בשני הכתפיים. נרגיש את הסורקולציה זורמת שוב בתוך שני הרגליים. אם קניתם כפיים חדשות עכשיו. ולאט לאט לגלגל על הגב ונסיים את השיעור ביחד. לקחת את הברכיים ללחם, אפשר סיבובים של הברכיים, לעשות עיסוי קצת לגב תחתון. נעביר את הברכיים כל הדרך לצד ימין, להסתכל לצד שמאל, ביטול על הגב. אפשר להשתמש ביד ימין על הרגליים כדי להיכנס עוד קצת לביטול, או פשוט לפתוח את הידיים בקו הכתפיים ולהשתחרר בתוך הביטול, מה שבא לכם. כל נשימה עוד ועוד לשקור עם הכתפיים על הרצפה וגם עם שני הרגליים. שאיפה למרכז ונשיפה בירכיים לצד שמאל ולהסתכל לצד ימין. נעביר את הברכיים למרכז. שאיפה ונשיפה לחבק את הרגליים שלכם הכי קרוב אליכם, לקחת מרפקים מסביב לרגליים, להיכנס לסוג טפר המוקטסנה, לינגרניס פוז. גם הראש עולה לברכיים, הכל מחבק פנימה ולוחץ פנימה. גם כשאנחנו מרזיקים, הפנים עדיין רגועים, עדיין יש נשימה עמוקה.
שאיפה עמוקה עמוקה עמוקה, ובנשיפה לפתוח לשבאסנה. לדקה האחרונה לקחת איזה וריאציה שמתאים לכם. אם אתם איתי, כל הגוף על הרצפה, נעביר את הכתפיים רחוק מהאוזניים ושוב לקרקע. נוודא שהן רגועות. רגליים אולי קצת יותר מרוחב המזרון, ידיים גם לצידי האגן, אבל לא יותר מדי קרוב לאגן. נרגיש את הגוף הפתוח הזה. אנחנו רוצים אנרגיה פתוחה בשבאסנה. נשימות עמוקות דרך האף. נתחבר לתנועה של הבטן עולה ויורדת. ואיך שזה משפיע עלינו להרגיש יותר רגועים ולהוציא סטרס מהגוף. נוודא ששחררתם את כל השרירים בגוף שלכם, מהקצות אצבעות ברגליים עד הקצה של הראש, וכל השרירים הקטנים בפנים שלכם. מקום בין הגבות, נחיריים, פה, לשון, אוזניים, נרגיש כאילו הכל מנמס כמו שוקולד חם על הרצפה. תודה רבה, ביי!